מה אתה עושה? זה בעצם נדל"ן. אני חייב כל יום משהו. צריכים מרק? רוצה לא להריב. סתם מורשת? למה? מה? אתה עושה את זה מאוד מהר, אמא אפילו לא מסוגלת. יפה! כל הכבוד, חיים של אמא! תיזהרו רק שהוא לא יפול על הקצה של השולחן, זה סכנת נפשות. כן, אבל בסדר גמור. כן, חיים של אמא אני! כל הכבוד אבא, כל הכבוד. לואיס, אתה לא יכול לצאת מנעליים. עוד פעם אחרונה, אתה רוצה לעשות? לא יוצא החוצה. בוא אליי. כן, עכשיו אתה יכול... אורי, תראה, אורי. אני כפרה, עכשיו אתה תתחיל לטייל? עכשיו אתה תתחיל לטייל בעולם? אתה מעשן? אתה יכול לעשן? ביי.